אז אתם אפילו לא מסכימים להסתכל אחד על השני? אפשר לחשוב שמתי שאנחנו לומדים הוא כן מסתכל עליי. בטח שאני לא מסתכל עליך. כי במקום לעזור לי ולחפש את הספרים, אני צריך למצוא אותם לבד. הכל אני עושה בכולל הזה. הכל. אני מלכתחילה בכלל לא רציתי את כל הקשר הזה. הייתי צעיר, הראש כולל לחץ עליי. לא טוב לבד, לא טוב לבד. הנה בבקשה, התוצאות. אבל איך הגעתם למצב כזה? פעם כל הכולל היה מדבר עליכם. כי הוא כל הזמן מתווכח על שטויות. אני מתווכח. כן, אתה מתווכח. אתה מתווכח. הנה, עכשיו אתה מתווכח. אני לא מתווכח. אתה מתווכח. אני לא מתווכח, אני אומר לך שאתה מתווכח. להגיד אני לא מתווכח, זה נקרא להתווכח. אני... הנה בבקשה. כל הזמן הוא מתווכח. אז 5 דקות נתארגן ואז נלמד. לא, בוא קודם נלמד, אחרי זה 5 דקות הפסקה. לא, קודם נתארגן. קודם הקפה, אחרי זה המים. אתה הורס, קודם המים, אחרי זה הקפה. רבל חונון לא מדבר על זה. רבל חונון כן מדבר על זה. רבל חונון לא מדבר על זה. הנה, לא עסקנו בזה לפני המון שנים? נכון, וגם אז רבל חונון לא דיבר על זה. אז למה שלא תנסו דף יומי? זה עזר להרבה מטופלים שלי. אנחנו בקושי מספיקים דף בזמן חורף שלם. שנה מעוברת. למה שלא תיפרדו? כי מי הסתכל עליי? אברך יד שנייה, עם 4 מסכתות. אני כבר מזמן הייתי מפרק את החבילה. אבל אני חס על החידושים. החידושים שלי, אני כתבתי אותם. כתבת? אולי. אני חידשתי אותם. טוב, אפשר לעשות משמורת משותפת. משמורת משותפת על מפורשים? מהר מאוד זה יגיע לניקור הרי. ומה עם הספרים של הרמב"ם? יש לנו שם חידושים על הדפים. סליחה? הרמב"ם אני הבאתי מחברות הקודמת. יש לנו על זה הסכם מימון. היה לך חברות הקודמת לפניי? כן, למדתי עם ינקל. מעניין מאוד. בבירורים הראש כולל לא אמר לי על זה מילה. טוב, אני לוקח את המקום. אני לוקח את הסטנדר. לא, סטנדר זה מקום. מקום זה קרקע. קרקע קונה את המטלטלין, זה ברור שזה ביחד. אבל אין משמעות למקום בלי הסטנדר. מה? לא פתאום. גם למדנו את זה גם. הסברה טובה, הסברה מצוינת אפילו. איך אפשר לומר? הספרים עדיין, ברור שהחשיבות זה הסטנדר. זה בוא נגיד מטלטלין כמו עציץ, שהשורשים שלו זה בתוך האדמה. כן, אז אתה יכול להגיד... ברדק. אז אני רואה שנשאר קצת ברן בחברותה שלכם. כן. ברוך השם. מה אתם אומרים? תנסו מחר מחדש? אני אשמח. קבענו מחר ב9? כן. אבל אל תאחר. אני אף לא מאחר, למה שאני אחר? אף פעם אני לא מאחר. אתה מאחר. לא מאחר, אתה מאחר. אני מאחר. אתה מאחר. אני מאחר, מי שמדבר, להלוויה שלך אתה תאחר. הדבר ראשון, בעזרת השם של הלוויה שלי אני אחר. דבר שני, אני בחיים שלי לא מאחר. אתה מאחר קבוע, תשאל כל בן אדם. אתה מאחר. מה אתה מדבר? תראו, אני מקשיב לכם, אני מקשיב לך ומקשיב לך, ואני אגיד לכם באיזה מקום זה פוגש אותי. אוי אוי אוי, אז אתם לא מסתדרים בחברותה, אוסטגר את המייסה. ברדק.